שלום לרוב שחושב שהוא מיעוט. זוכרים את תופעת הבבון שהיה מפיץ דעות ימניות ברשת שכולם דיברו עליו? אז הנה, חזרתי. במשך המון זמן ישבתי מול החדשות של התקשורת הישנה וראיתי פאנלים שאין בהם ימין בכלל. רציתי לצעוק, רציתי להגיד את מה שיש לי בבטן, אבל פחדתי. אני גר בגליל, ביישוב שבעיקר מזוהה עם המרכז שמאל, ופחדתי מהדעות של עצמי, מהכיתוב ומהנפיצות. אז במקלחת, המקום בו כל הרעיונות הטובים שלי מגיעים, הכל התחבר לי. אמרתי, רגע, אני אשים מסכה של בבון, אני אעוות את הקול שלי ואני אגיד את כל מה שאני חושב. ככה נולד הבבון. הסרטון הראשון התפוצץ בטיקטוק בצורה פסיכית, כי המסכה הזו נתנה לי כוח להגיד את מה שלא הייתי מעז לומר בפנים גלויות. אבל אז ראיתי חבר'ה אמיצים שמדברים בפנים גלויות, וקינאתי בהם. הבנתי כמה זה עגום שבן אדם צריך להתחפש לבבון כדי להגיד את מה שהוא חושב. קלטתי שזה בושה להם, לא לי. אני לא צריך להתבייש בדעות שלי, והם אלה שצריכים להתבייש שגרמו לי לשים את הדבר הזה על הראש. אז הורדתי את המסכה ויצאתי בפנים גלויות. עד לרגע זה אף אחד ביישוב שלי לא ידע שאני הבבון. כשהסרטונים החדשים יצאו בפנים גלויות, הם הגיעו, כמו שפחדתי, גם לשכנים. אני זוכר שהלכתי, כמו בכל ערב, לטייל עם הכלבה שלי, רועד מפחד מהתגובות של השכנים. פתאום ניגש אליי מישהו שתמיד חששתי ממנו, הסתכל עליי ואמר לי בלחישה, ראיתי את הסרטון שלך, כל הכבוד, תן בראש, תמשיך. ביום שישי בבית הקפה הם כבר התחילו להגיע בבודדים, מהצד, בהצטודדות, בהמתקות סוד וללחוש לי באוזן. ראיתי, תמשיך. שם נפל לי האסימון. היישוב שלי, כמו כל המדינה כמעט, חי בתוך ספירלה של שתיקה. כולם מפחדים לדבר, אבל יש כאן רוב עצום שחושב בדיוק כמונו. רוב שמשוכנע שהוא מיעוט, רק בגלל שטיפת המוח של התקשורת הישנה. בגלל זה הפסקתי לפחד, והתחלתי לספור אותם, כמה ימין וכמה שמאל, שבוע אחרי שבוע, והשיטה היא אותה שיטה. שמתי זרקור על התופעה, וככה אפשרתי לכולכם לראות בדיוק כמוני איך מהנדסים לנו את התודעה. קראתי לזה האולפנומטר. עכשיו הסרטונים ברשת הופכים לתוכנית מפוארת. הפורמט שיגרום לכם להבין איך התקשורת משחקת לכם בראש. פורמט שייתן לכם כלים לזהות את הפרקטיקות של אולפני החדשות. תוכלו לצרוך תקשורת באופן שיחזיר לכם את הבעלות על התודעה, גם מימין וגם משמאל. רק בקשה קטנה לי אליכם. צאו החוצה. אל תתחבאו מאחורי מסכות. אל תתביישו בדעה שלכם ותמיד תשאירו מקום לספק. והכי חשוב, בואו איתי לשבור את ספירלת השתיקה. אז מה יהיה לנו היום? הולכת להיות לנו אחלה תוכנית. אנחנו נציג לכם את המספרים מאחורי הנדסת התודעה של אולפני שישי ערב שבת. נחשוף את הסקרים או השקרים של כל הערוצים. נארח את דוקטור יפעת בן חי סגב, יו"ר ועדת המדרוג לשעבר, מועצת הכבלים והלוויין, וכמעט יושבת ראש הרשות השנייה. נשוחח על סיקור וכל מה שחם בגזרה. אבל רגע לפני שמתחילים, אם עוד לא עשיתם סאבסקרייב, עכשיו זה הזמן. תלחצו סאבסקרייב לערוץ היוטיוב של NVP, כדי שלא תפספסו אף פרק של התוכנית האולפנומטר. והדובדבן שבקצפת, נתן סלומון בקטע אומנותי, בלתי נשכח, יאללה מתחילים. עכשיו נבדוק את מפת הייצוג של אולפני שישי ערב שבת. בדקנו את כל המגישים, הכתבים והפרשנים שישבו בפאנלים. חילקנו אותם לשלוש קטגוריות. שמאל, ימין ולא מובהק. הסיווג כמובן מבוסס על התבטאויות פומביות, קו עקבי לאורך זמן ותפיסת הציבור. נתחיל. כאן 11, תאגיד השידור הציבורי שמחויב בחוק לייצג את מגוון הדעות בישראל. שמאל, 7, לא מובהק, 1, ימין, 0. ערוץ 12, שמאל, 7, לא מובהק, 0, ימין, 0. ערוץ 13, שמאל, 8, לא מובהק, 4, ימין, 0. ערוץ 15 של i24, שמאל, 1, לא מובהק, 6, ימין, 4.
סך הכל משתתפים 38, שמאל 23, ימין 4. חשוב להבין, מתוך 38 משתתפים בפאנלים של שישי ערב שבת, רק 4 סווגו כימין. אלה הנתונים, תשאלו את עצמכם, האם זו תמונת ייצוג שמשקפת את מגוון הדעות בציבור הישראלי? ומייצוג באולפנים ישירות למלחמה על התודעה בסקרים. תסתכלו על המספרים מאחוריי. בואו נתחיל משתי המפלגות, הליכוד וישר. על ישר כולם מסכימים, כל הסוקרים נותנים לה 21 מנדטים עד 23 מנדטים, פער זניח. אבל מה קורה בליכוד? תסתכלו על המסך. כאן 11 וחדשות 12, 22 מנדטים, חדשות 13, 23 מנדטים. בערוץ i24, 29 וערוץ 14, 32. פער של 10 מנדטים זה כבר לא טעות דגימה, זו נורה אדומה לניסיון לעצב תודעה. שאלה לשאול, אם בשאר המפלגות יש הסכמה, לאן נעלמו 10 מנדטים? התשובה מופיעה כשמוסיפים את מפלגת ביחד של בנט. אצל ערוץ 14 וערוץ i24, הליכוד גבוה עם 29 מנדטים עד 32 מנדטים, ובנט נמוך עם 7 עד 9 מנדטים. אצל הערוצים האחרים, הליכוד נמוך עם 22 מנדטים עד 23 מנדטים, ובנט קופץ ל-13 עד 14 מנדטים. הבנתם את השיטה? המנדטים שפילבר ודיירקט פול שמים בליכוד, שאר הערוצים פשוט מעבירים לבנט. ומכאן, זו כבר הפרשנות שלי בלבד. למה זה קורה? בגלל מפת הגושים. בלי המפלגות הערביות לאופוזיציה אין דרך להגיע ל-61 מנדטים. אז מה הם עושים? מעבירים מנדטים מהליכוד לבנט. כך נוצר מצג שווא שלפיו גוש האופוזיציה מתקרב ל-60 מנדטים, ושיש לו סיכוי להקים ממשלה גם בלי המפלגות הערביות. חשוב להבין, זו לא תופעה חדשה. בכל מערכת בחירות יש מספר לא מבוטל של מצביעי ליכוד שמתנדדים, כועסים ואפילו מאיימים שלא להצביע. אבל ברגע האמת רובם תמיד חוזרים למאכל או למפלגות של גוש הימין. וכשהמנדטים האלה נשארים בליכוד, האשליה מתפוגגת. אין קואליציה. אני באופן אישי נותן יותר משקל למספרים של פילבר ודיירקט פולס. למה? פשוט מאוד. בבחירות האחרונות הם היו הקרובים ביותר לתוצאה בפועל. לרקורד יש משמעות. וכשמכון טועה פעם אחר פעם, אני מעדיף להתייחס לזה בזהירות. יש אנשים שנאבקים כדי לקבל תפקיד, יש מי שבוחר לוותר עליו. האורחת שלנו הערב היא דוקטור יפעת בן חי שגב, מומחית לתקשורת ולמחקרי קהל, שוויתרה לאחרונה על תפקיד יו"ר הרשות השנייה, אחרי חודשים של דרמות סביב המינוי שלה. יפעת בן חי שגב, האורחת הראשונה של האולפנומטר. וואו, איזה כבוד. לא, באמת. תשמע, קודם כל אני רוצה להגיד לך, יש לי המון דברים להגיד לך ויש לי גם שאלה. אבל נתחיל בדברים. קודם כל, ברכות. תודה רבה. אני חושבת שאתה הקמת פה מפעל מאוד מאוד חשוב, שגם היה מאוד מאוד חסר בשיח הישראלי. אני גם רוצה להגיד לך שכמרצה לתקשורת, שאני חושבת שאתה הכנת פה חומרים בלתי רגילים שהם חומרי עזר שלא יסולו בפז עבור כל מרצה לתקשורת. ולכן נורא מסקרן אותי, האם למדת תקשורת אי פעם? לא למדתי תקשורת. ואני חייב להגיד לך שהמיזם הזה הוא תוצאה של עיוות. והוא תוצר שמתבקש אחרי העיוות. זאת אומרת, אם הייתה לנו תקשורת מגוונת, מאוזנת, אני לא חושב שהיה צורך בדבר הזה. אין ספק שאתה צודק, ואתה יודע, אני גם צפיתי במונולוג הזה שלך שאני לא ידעתי, אני באמת התוודעתי לו לראשונה, ואני חייבת לומר לך שזה גרם לי לצמרמורת פיזית ממש, ובא בעת זה גם הזכיר לי דמות אייקונית, שעל אף העובדה שהיא כבר הלכה לעולמה, עליה השלום, היא עדיין אייקון בלתי נשכח שצרוב בתרבות הפופולרית בישראל, וזו דמות הבבון של עוזי כהן ז"ל. אני לא יודעת אם אתה זוכר. זוכר, ראש עיריית רעננה. שכיכבה בארץ נהדרת. אלי פיניש. כן, אלי פיניש. אגב, אותו אלי פיניש שלפני זמן לא רב העלה פוסט שהוא קצת אופטימי ביחס למצב בישראל ולהישגים שרכשנו עד כה, ונתקל בתגובה קשה שלפי דעתי הוא לא ציפה לה. אז אותו אלי פיניש שהוא מוכשר כמו שד, וגילם את הדמות אז, בעצם גילם דמות של בבון.
בבון. למיטב זיכרוני, אפילו היו שם בננות בתוכנית. היו שם בננות, היו שם ראש רעננה ורעננה ורעננה. כן, והוא גם היה... בזמן שהפאנליסטים אפילו... והוא גם היה חבר מרכז ליכוד, ומה שאנחנו היום קוראים, אני לא קוראת, אני לא משתמשת, אבל מה שקוראים היום ביביסט. אז עוד לא היה את המונח הזה, אבל עוזי כהן, אם היה היום בין החיים, הוא היה הפרוטוטייפ של הביביסט. אני יכול להגיד לך גם שבארץ נהדרת, דווקא מצב הייצוג של הימין ושל הביביסטים בפאנלים של ארץ נהדרת, דווקא שם יש שם רוב מובהק של ימין. אז פה אנחנו מגיעים לנקודה שבה אני חושבת שאני נכנסת לתמונה, ואני אומר לך, תראה, אתה באמת עד עכשיו התמקדת במטר, במדידה כמותית. כמה דמויות מהימין, כמה דמויות מהשמאל, כמה זמן כל אחד דיבר, זה דברים סופר חשובים. כי הדברים האלה, הכמות הזו בסופו של דבר בונה את התוכן. אבל בתקשורת, ובעיקר בניתוח תקשורת, מה שלא פחות חשוב, ולעיתים אפילו הרבה יותר חשוב, זה לא האם אתה מיוצג או באיזה כמות, אלא איך אתה מיוצג. מה האופן שבו אתה מיוצג. ואני רוצה לומר לך אתה צודק. יש היום הרבה יותר ימנים על המסך, יש היום הרבה יותר נשים, אם כי עדיין לא מספיק, יש גם יותר מזרחים, אבל תמיד השאלה שאנחנו צריכים לשאול את עצמנו, באיזה תפקיד הם מלוהקים. אז בואי אני אפתיע אותך. הפאנל הכי מאוזן בתקשורת, לדעתי, יש שניים, יש את איילה חסון, שהפאנל שלה הוא סופר מאוזן, יש עוד פאנל מאוזן, הפאנל של מוריה וברקו. זאת אומרת, גם שם יש המון איזון, אבל השאלה היא, מה התפקיד שם של הייצוג בימין? תפקיד שלהם שם, כי ברקו בלי מי שיהיה לו על מי להתבריין, זה לא ברקו. כן. אז יש שם איזון, והמטרה של הימנים שם זה באמת להיות הסיידקיק של הבריונות של ברקו. וגם, אם תסתכלי, גם באולפן 12, כשהיה אז בזמנו דדי שמחי, המצג הזה שהם שמים שם, זה ברגע שנגיד סתם לצורך העניין, דדי שמחי פותח את הפה ונותן את האיפכא מסתברא, או את הדעה הנגדית לאג'נדה של האולפן, איכשהו רק פוצה פה, ישר מתבריינים עליו. מה ירגיש זה שצופה במסך כשהוא רואה, כשאדם שנותן דעות ימניות, לפעמים מקבל שטיפה של ביקורת והתבריינות. זאת אומרת, בסופו של דבר, זה מוביל גם למה שדיברתי במונולוג פתיחה, הספירלת שתיקה נוצרת שם. ופה גם מה שאתה מתאר, אתה מתאר בעצם איזשהו דירוג, איזושהי היררכיה. זאת אומרת, לעולם הימני יהיה זה שידו על התחתונה. אוקיי? וזו בדיוק הנקודה. עכשיו, זה גם נכון לגבי מזרחים, וזה נכון לגבי מתנחלים, וזה נכון גם לגבי חרדים. למעשה זה נכון לגבי כל מיעוט בחברה הישראלית, אם כי אתה יודע, הימין הוא ממש לא מיעוט. זאת אומרת, פה באמת, פה בא לידי ביטוי, אולי החריף ביותר, זה אותו עיוות שאתה מתייחס אליו, מפני שבסופו של דבר נגמרו כבר השנים. אני יכולה לומר שאולי לפני 20 שנה, בתקופה שעוזי כהן באמת כיכב בארץ נהדרת, הימין אולי היה מיעוט לא מספרי, אגב, לא מספרי, הוא היה מיעוט חברתי, הוא כבר לא. אחד המשפטים... אבל הוא עדיין מיוצג כאילו הוא מיעוט. אחד המשפטים שאני דואג לחזור עליו באולפנומטר, זה רוב בתודעה של מיעוט ומיעוט בתודעה של רוב. ושוב, זה תמיד מתקשר לספירלת שתיקה. אלה שנמצאים בהייטק, אוקיי? בואו נסתכל על זה רגע. גם בהייטק יש הרבה ימין. לדעתי אפילו יש רוב. אבל בשיחות של התמי 4 או הבית או ליד המכונת אספרסו, אוקיי? אסור להם להגיד את מה שהם חושבים, כי הם יודעים שאם אני אגיד את מה שהם יגידו, יעשו לי דדי שמחי. ודאי, הרי תראה, בלי להיכנס עכשיו לשיעור בתקשורת, מה זה תיאוריית ספירלת השתיקה? תיאוריית ספירלת השתיקה של אותה חוקרת נוילן נוימן, אגב, מלפני עשרות שנים, מתבססת על הרצייה החברתית, על מנגנון הרצייה החברתית, לפיו בן האדם באשר הוא תמיד ירצה להיות חלק מהרוב.
הוא אף פעם לא ירצה להיות חלק מהמיעוט. לא צריך לנמק, זה ברור, כולנו בנויים ככה. ולכן, אם אתה רואה סקר שאומרים לך, תשמע, יש פה הובלה, יש פה סחה, ולעומת זה יש פה איזו התארגנות שהיא בקושי מגרדת את אחוז החסימה, אז גם מי שתומך באותה התארגנות שהיא מתחת לאחוז החסימה, זה יערער אותו, יערער בעין ויגרום לו להרהר ב-A, כי ברור שהוא רוצה להיות חלק מהרוב. ואותו דבר גם למשל, אם אנחנו מתייחסים לאותה תמונה שתיארת של אולפן שישי, ברגע שנצרב בתודעה, נצרבת התמונה הזו, שרוב היושבים סביב השולחן הם שמאלנים גאים, ורק אחד הוא ימני מתגונן, תשים לב עכשיו לאיך הם מוצגים, ימני שנמצא בעמדת הגנה, אז בוודאי שהוא ירצה להיות חלק מהרוב. ואתה רוצה לשמוע מה הדבר הכי חמור ונורא? שזה גם הימני ירצה להיות חלק מהרוב. זאת אומרת, ופה באמת נכנס העניין הזה של הנדסת תודעה. ואני אשאל אותך, דוקטור יפעת חי בן שגב, שאלה אחרונה לסיום. אם הייתי עכשיו יכול לתת לך שרביט קסם, והייתי אומר לך, את יכולה לשאול דבר אחד בתקשורת בישראל, וזה מיושם למחרת באופן פלאי. מה היית משנה? תראה, יש לי תשובה שאולי תפתיע אותך. אני פחות הייתי משנה בתקשורת, או יותר הייתי רוצה לשנות בציבור. אני חולמת כבר על היום שבו מדינת ישראל תיכנס למדינות העמים, לפחות כל מדינות המערב, ותנחיל פה לימודי תקשורת, שלא יהיה פה תלמיד במדינת ישראל שסיים 12 שנות לימוד, שלא עבר שיעורים בתקשורת, מה שאנחנו קוראים אוריינות תקשורת, שהוא ידע לזהות תוכן שיווקי, שהוא ידע לזהות סטריאוטיפים, שהוא ילמד. יכול להיות שבעתיד ישתמשו בדברים שלך. הנה, יש לנו כבר חומרי לימוד, ממשלת ישראל, בוא נתחיל. יאללה, אני לוקח את מה שאת אומרת. המון תודה לך, דוקטור יפעת בן חי שגב, על שהיית איתנו. זה הכבוד שלנו שהיית האורחת הראשונה של התוכנית האולפנומטר. תודה רבה לך. ושיהיה בהצלחה ויישר כוח. תודה רבה לך. אחת השיטות הכי חזקות לעצב תודעה היא לא כתבה אחת בודדת, אלא רצף של כתבות. כשכמה אייטמים שונים חוזרים שוב ושוב על אותו המסר, נוצר מה שנקרא נרטיב מצטבר, שבונה אצל הצופה מסקנה באופן לא מודע. אבל רגע לפני שנצלול לפירוק הפאנל של אולפן שישי, תסתכלו על ההרכב של האולפן. 7 פאנליסטים, כולם מהשמאל, ככה שאפשר כבר לנחש לאן זה הולך. אז בואו נראה איך זה עובד בפועל במהדורת אולפן שישי. עוד לפני הכתבה הראשונה וישר בפתיחת המהדורה, נתניהו, הביקור בבית הלבן, היחסים עם אמריקה, ושורה שלמה של ביקורת על המצב המדיני שלו, שבפועל It appears that the relationship between President Trump and the Israeli Prime Minister is strengthening. אנחנו כולנו כבר יודעים שטראמפ בעצמו, כמו גם נתניהו, הצהירו על הפגישה כחיובית ומוצלחת, אבל באולפן שישי כל הסימנים של שינמוך דיפלומטי, ירידה מהמטוס בלי שטיח אדום, כניסה לבית הלבן בדלת האחורית, הנשיא לא חיכה בכניסה, פגישה קצרה יחסית ובלי מסיבת עיתונאים אחר כך, וגם הכי מטריד, סקר שקובע שחצי מהאמריקנים היו רוצים לראות את ראש ממשלת ישראל בכלא בגלל פשעי מלחמה. רק פתחנו את המהדורה וכבר הצופה חוטף ביקורת חריפה על נתניהו. מיד אחר כך עוברים לדיון על העסקה מול חמאס. הסכם סופי אין, ממשלת ישראל טרם דיברה על זה, אבל באולפן כבר נחרצים לקבוע כמה זה רע, ולא מסייגים בשום צורה. אמנון אברמוביץ'. נדמה לי שזה כישלון למי שסיפר סיפורי בדים לציבור הישראלי. ישראל זיו. מעשה מה שנתנו פה זה הודנה לחמאס להתאושש. כאן נתניהו כבר ממוסגר כמי שנכנע ומביא כישלון, ומיד אחר כך, באייטם השלישי, עוברים לקרבות הפנימיים בליכוד סביב השריונים שנתניהו מבקש. ביקש ראש הממשלה נתניהו מ-4,500 חברי מרכז הליכוד לאשר את הבקשה שלו ל8 שריונים במקומות ריאליים. יונתן ריגר. הצבעת בעד השריונים? נגד השריונים. כלומר נגד נתניהו. כן. שוב, המסר ברור, נתניהו מוצג כמי שפועל בכוחנות מול ביקורת והתנגדות פנימית בליכוד. אבל על בנט וליברמן ואייזנקוט שמקיימים 100% שריונים לא אומרים מילה. ואז מגיע האייטם הרביעי, שיא השיאים. זה מתחיל בדיווח על מעצר של חשוד שזרק אבן על הבניין של חדשות 12. מקרה פלילי שגונה מכל הקשת הפוליטית. אבל גיא פלג ואולפן 12 כבר מצאו את האשם. הוא יודע שכשהוא והשרים שלו
מצביעים עלינו ומאשימים אותנו האשמות כל כך קשות, אנשים אחרים יכולים לראות בזה הוראת הפעלה. ושימו לב לסיבוב שעושים באולפן. לוקחים אירוע פלילי של אדם מופרע נפשית והופכים אותו תוך שנייה לדיון על הסתה של נתניהו. אייטם אחרי אייטם אחרי אייטם. אם יש קשר או אין קשר, היצירתיות של אולפן שישי תמיד תמצא את הדרך לנתניהו, וזה ממשיך. אייטם חמישי, ראיון עם ברוריה שקד אוקון, שהייתה בת זוגו של יוני נתניהו, סביב היחס שהיא קיבלה מהמשפחה אחרי מותו. גיא פלג. האופן בעיניי המחפיר, המחריד, שבו משפחת נתניהו התנהגה. ברוריה שקד. זה בא מזה שאני לא ראויה להיות האישה של יוני. אני פשוטה בראייתה. גם כתבת המגזין ממשיכה בדיוק את אותו הקו, רק שהפעם זה כבר לא על החלטות מדיניות, אלא על החיים האישיים והמשפחה שלו, ועל סיפור מוכר וממוחזר מלפני 50 שנה. אז בואו נחזור לשאלה ששאלנו בהתחלה. איזה סיפור בעצם סיפרה לנו המהדורה הזו? מצד אחד, רצף בלתי נגמר של אייטמים על נתניהו מכל זווית שלילית אפשרית. ומצד שני, אנחנו בעיצומה של תקופת בחירות. אבל איפה אייזנקוט? איפה ליברמן? איפה יאיר גולן? דממה, אפס אייטמים, אפס ביקורת. והשאלה היא לא מה נאמר בכל אייטם בנפרד. הרי תמיד אפשר לקחת כתבה בודדת ולמסגר אותה הפוך. אפילו עם העובדות, בכל אייטם נכונות זה לא הטיעון. הטיעון האמיתי הוא העומס. כשהמהדורה דוחפת לצופה את אותו המסר שוב ושוב ושוב, מדיני, ביטחוני, פוליטי, פלילי ואישי, היא לא מדווחת לו, היא מציפה אותו. זה בדיוק הנרטיב המצטבר. בסוף המהדורה הצופה כבר לא שואל שאלות, הוא פשוט מקבל את המסקנה כעובדה. ומה המסקנה שיוצא איתה מי שראה את המהדורה של 12? שנתניהו הוא הסיבה לכל בעיה, מכל זווית, בכל תחום בחיינו. ואם יש כאן צופה שמסכים עם האמירה הזאת, יכול להיות שכדאי שיכיר את המושג נרטיב מצטבר. יש רגעים שבהם הפרשנות כבר נשמעת כמו מערכון. במקרים כאלה לא צריך לכתוב סאטירה, מספיק להגיד את הדברים מילה במילה. הנה נתן סלומון עם המחזה קטנה לדברים שאמר גיא פלג באולפן שישי. ואני אגיד לך, דני, נשמעה איזו אנחת רווחה. גם אצלנו בדסק. הוא מתמודד נפש. ואני אומר, רבותיי, לא צריכה להישמע שום אנחת רווחה. ואני אומר, לא. המפגע העתידי יכול להיות בפרופיל אחר לגמרי. אלה יכולים להיות אנשים משולי השוליים של החברה, אולי מתמודדי נפש, ונתניהו מכיר את האנשים האלה. הוא יודע שהם עלולים להבין לא נכון את הדברים. הוא יודע שכשהוא והשרים שלו מצביעים עלינו ומאשימים אותנו האשמות כל כך קשות, אנשים אחרים יכולים לראות בזה הוראת הפעלה. ולכן זה שחשוד הוא מתמודד נפש, זאת לא הקלה. זה בסדר? מצוין. תודה. זה היה הפרק הראשון של האולפנומטר. המון תודה לדוקטור יפעת בן חי שגב ולנתן סלומון. מכאן חברים, זה עליכם. אם בא לכם להפסיק לבלוע את כל מה שמגישים לכם במהדורות ולהחזיר לעצמכם את הריבונות על התודעה, תעשו עכשיו אם לא עשיתם סאבסקרייב בערוץ היוטיוב של NVP. יש עוד המון מה לפרק פה ואנחנו רק התחלנו. תודה רבה שצפיתם, נתראה בפרק הבא של התוכנית, האולפנומטר.